שלום, שלום לכולם, ערב טוב. כשחשבנו בהתחלה על הנושא שמתאים שהשיעור יעסוק בו, אז הלל הציע אולי מגילת רות לפני שבועות. אמרתי לו, תשמע, במסגרת ימי העיון של הרצוג בקיץ כבר לימדתי כמה וכמה שיעורים על רות, כולם נמצאים ביוטיוב. כתבתי כבר ספר על רות, אז מי שרוצה קורא. אמרתי לו, בואו נחשב על איזה משהו אחר. הסתכל עליי הלל בחמלה ואמר לי, אל תדאג, אף אחד לא זוכר מה שאתה אומר, ואף אחד עוד לא הגיע לפרק ב' בספר, תנוח דעתך. ככה הוא ניסה לנחם אותי ולהרגיע אותי שיש ערך להציע ניתוח ספרותי שכבר בהזדמנויות שונות הצעתי את העיקר שבו, אבל אני רוצה לומר מה בכל זאת היתרון שלנו על פני שיעורים אחרים שיש פה או שם, שיש לנו שני שיעורים. וזה באמת יוצר איזה פוטנציאל חדש לא לעיון בפרק ב' כשלעצמו ובג' כשלעצמו, אלא להקדיש את שני השיעורים שיש לנו עכשיו לקריאה רציפה של שני המפגשים של רות ובועז בשדה ובגורן. והדבר הזה יכול לתת איזו תהודה נוספת, אני חושב, לניתוח של כל פרק בפני עצמו. אז מי שיש לו סבלנות, יצטרך להתעזר בה, כי רק בסוף הדיון הבא, בסוף סיפור הגורן, נוכל לחזור גם לכמה אלמנטים שעולים כבר עכשיו בסיפור שלפנינו, בפרק ב'. אז בואו נצא למסע. תשאלו לכאורה למה אני ללמוד דווקא פרקים ב' וג', זה קצת מוזר, לא? ומה נפשר, יכול להתחיל ללמוד את הסיפור מתחילתו, אבל להגיד בואו נגיע לסופו ונראה לפחות את הסוף, זה לקחת את ה... זה קצת, יש בזה משהו מוזר. אבל באמת המגילה, הקצב הפנימי של המגילה הוא כזה שההתרחשויות הדרמטיות במגילה מתרחשות במפגשים אנושיים פשוטים, ופרקים בין ג' שהם לב ליבו של הסיפור מטפלים בעצם במסע של המגילה מתוך הפרספקטיבה הזו של המפגש שבין שתי הדמויות האלה, רות ובועז. ואיכשהו הגאולה בסוף מושגת במגילת רות דווקא דרך המפגש הלכאורה מאוד אישי כזה, שתי דמויות נפגשות מדברות ביניהן, לא קורה שום דבר דרמטי, מדברות. גם בפרק ב' מדברים, ובפרק ג' עוד יותר, רק מדברים ומסכימים על משהו. אבל הדבר הזה הוא מהפכה, הוא מהפכה בסיפור. זו נקודת התפנית של הסיפור, וזה מה שמוביל בסוף לידי גאולה וישועה. והדבר הזה נוגע באופן עמוק, אני חושב, לאחת המגמות התיאולוגיות של המגילה, שעל זה בעזרת השם עוד נדבר. אז בואו נפתח את פרק ב'. בסוף, עיקר הדין שלנו הולך להיות מוקדש לפסוק ו' או ז', בדברי הנער הניצב על הקוצרים. שם קורה משהו שדרכו אפשר להבין את ההתפתחות של הפרק כולו, אבל בואו קודם נתחיל לקרוא ונגיע לשם ואז נעצור לרגע. פרק ב', פסוק א'. ונעמי מודה לאישך, איש גיבור חי ממשפחת אלימלך ושמו בועז. טוב, צריך לעצור לרגע ורק להסב את תשומת הלב להכרעה שהכתוב קיבל פה, שהיא לא מובנת מאליה, ואפילו במובן מסוים יש לה מחיר. וההכרעה היא לגלות לקורא מה שרות לא יודעת. כלומר, מלכתחילה הקורא יודע שיש איזה קרוב משפחה לנעמי ושמו אלימלך, ועכשיו בוא תראה מה קורה בסיפור. בועז, סליחה, ושמו בועז, קרוב משפחה דרך אלימלך, ושמו בועז. ועכשיו בואו נתגלגל לסיפור ותראה מה קורה. עכשיו תחשבו איזה יופי היה יכול להיות לולא הנתון הזה היה נמסר לקורא. והיינו ביחד עם רות מתגלגלים ועיקר מקריאה, חלקת שדה. טוב, ואז, ויבוא בעל השדה, אפילו הוא שמו בועז, לא משנה. ואנחנו לקוצרים, השנים אחר, אחרי השם, מהנער הזאת, בואי, תלקטי פה, ורק בסוף, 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 ביחד עם רות, כשרות חוזרת הביתה לנעמי, ונעמי הייתה אומרת לה, תגיד לי, איך קוראים לה, איפה ליקטת היום? ואז עשיתי, היא מכירך ברוך. ואז רות הייתה אומרת לה, קוראים לו בועז. ואז נעמי הייתה אומרת, קרוב לנו האיש. בום. איזו תפנית עלילתית זו הייתה עבורנו כקוראים ביחד עם רות. אבל אנחנו לא חווים את זה ככה בכלל.
ואנחנו לא חווים את זה מתוך הכרעה מודעת של המגילה, למסור את הנתון הזה כבר בתחילתו של הסיפור, ומהרגע הזה נוצר פיצול בין מה שהקורא יודע לבין מה שרות יודעת. ותמיד בכל פעם שנוצר פיצול שכזה, זה מזמין קריאה מסוימת, כלומר קריאה שבעיקר יש בה ציפייה לדבר מה מסוים, ומעקב האם הדבר הזה מתממש. זה יובן יותר תוך כדי קריאתנו. אבל אני רוצה לומר שההכרעה הזו היא לא מובנת מאליה. שתי תרומות מיידיות, טוב, יש להכרעה הזו, שילכו והתעדנו עם המשך קריאתנו. ההכרעה הראשונה, שאני משער שכולנו עכשיו מצפים, שאם נעמי ורות שבו לבית לחם בתחילת קציר שעורים, ונעמי מודע לאישה, איש גיבור חי, מה זה גיבור חי? בהקשר של פה כנראה זה עשיר, איש בעל אמצעים. כלומר, הם באים מתחילת קציר שעורים, כשהאדמה נותנת את פריה. ויש לה קרוב משפחה שהוא בעל אמצעים, יש גיבור חי. מה כולנו מצפים מן הסתם? שיהיה מי שידאג להם. בועז מתוקף המחויבות המשפחתית הברורה מאליה. בהנחה שבועז הוא אדם עגום. וזה אגב לא השתנה עד סוף המגילה, בועז הוא אדם מאוד עגום. אז מן הסתם הוא ידאג להם. אני לא יכול להפתיע פה אף אחד, אי אפשר ללמוד ככה. יש פה משהו שבמקרה עוד לא קרה מגילת רות מימיו? חייבים למצוא כאלה. אני חושב שזו הציפייה. אגב, הציפייה הזו היא ציפייה כל כך חזקה שיוסף בן מתתיה, יוספוס פלביוס, כששכתב את הסיפור, באמת כותב פה ככה כמשיח לפי תומו. טוב, אני מכיר לכם משפט אחד מתוך דבריו, בקדמוניות היהודים, בספר חמישי. וכשבאה רות עם חמותה לבית לחם, כשהם הגיעו, נהג בהן בועז, קרובו של אלימלך, מנהג של הכנסת אורחים. עכשיו, זה משפט מאוד יפה. כל כך יפה, שמאוד מתסכל, למה זה לא קרה? כלומר, יוספוס פלביוס בדיוק משחזר לנו את הסיפור שציפינו לו, בוודאי אם הכתוב אומר לנו, יש להם קרוב משפחה, אל תדאג. אבל משום מה זה לא קורה. תראו, לולא היינו בבית כנסת, אז גם הייתי מזכיר לכם את, יש סרט שעשו בהוליווד לפני המון שנים שנקרא רות, והוא עוסק ברות. סיפור המגילה, אבל סרט הוליוודי לגמרי. וגם הם, אני חושב, התקשו קצת איך אפשר לשחזר את סיפור רות כסרט שיש בו איזה קונפליקט וטובים ורעים, וזה קצת בעיה במגילת רות, כי אין איזה רע אולטימטיבי שכולנו מצפים שהוא ייפול. אין, מתי יקרה הגיבור הטוב מול הגיבור הרע, נכון? מתי זה, אבל אין פה במגילת רות. אז מה שהם עשו, הם בסצנה פה הפכו, אני מקווה שאני לא טועה עכשיו, אבל אני ממש זוכר את התמונה הזו, שבועז כל לילה בא בהיחווה ובתור מתן בסתר השאיר על דלת הנשים האלמנות, בפתח הדלת מבחוץ, ארגז עם אוכל. אבל הגואל האלמוני של פרק ד', שהוא לא סימפט את המשפחה, הוא היה בא לפנות בוקר, לוקח את הארגז ובורח. אז בועז היה בטוח שהוא מפרנס אותם, אבל הגואל האלמוני הוא הרע בסיפור. אגב, הם קראו לו טוב, טוב, שזה מדרש חז"ל, שקראו לו טוב, כלומר היה להם איזה יועץ יהודי חזלי שכזה. והנה הם פתרו שתי בעיות בבת אחת, גם יש פתאום קונפליקט בסיפור, טוב נגד רע, וגם באמת בועז מצידו עשה את הכל, אבל מה לעשות שהגואל הוא מנוון. עכשיו, את זה אני לא יכול לומר כי בבית כנסת זה לא ראוי, אבל לו לא היינו בבית כנסת הייתי מזכיר, טוב, גם את האפיזודה הזו של הסרט, כי זה שוב ייצוג בדיוק כמו שקרה ליוספוס פלביוס, זה לספר את הסיפור קצת אחרת, שיהיה קצת יותר הגיוני. אבל מה נעשה אנחנו שאנחנו רוצים ללמוד את הסיפור כפי שהוא, ולא עם ההשלמות. השלמות פערים שאינן כתובות. אז באמת השאלה הזו, למה בועז לא עוזר להם על ההתחלה, צריכה להישאר בשני רבדים. רובד אחד, אני לא יודע מה להגיד עליו, וזה הרובד הריאלי. למה באמת הוא לא עוזר להם? כנראה יש איזה כעס על המשפחה הזו, או שהוא חושב שהגואל קרוב יותר. זו באמת שאלה מורכבת למדי. למה בועז לא עושה מעשה? אבל השאלה הזו צריכה להישאר גם ברובד אחר, וברובד הזה אני רוצה להתמקד, וזה ברובד הספרותי. האם יש תרומה ספרותית לעובדה שבועז תורם מחלקו לרות רק אחרי שהוא פוגש בה בשדה ולא באופן אוטומטי ברגע שהוא שומע שהמשפחה חזרה לבית לחם? ונדמה לי שהתשובה על השאלה הזו היא חדה מאוד, והמגילה לא מוכנה
שהחסד שבועז מרעיף על המשפחה יהיה מתוקף מחויבות משפחתית. המוטיבציה של בועז להרעיף רוב טובה על רות, על רות ונעמי היא לא בגלל מחויבות משפחתית או בגלל הנוהג או בגלל הנימוס או בגלל שכך ראוי שיהיה מבחינה פורמלית משפחתית, אלא מתוך עמדה של חסד, מתוך עמדה של חמלה ומתוך עמדה שמכירה בחסד של רות, כפי שמיד נראה שמתפתח בפרק. אבל אנא זכרו את זה. טוב, אנחנו יודעים שבועז הוא קרוב משפחה, כי עוד מעט נראה בהמשך הפרק עד כמה זה בעצם עולה לדיון תיאורטי ולא מתממש. זה יובן קצת יותר עוד רגע. אנחנו כולה רוצים לקרוא עכשיו. אז אני ממשיך. הגענו כבר לפרק ב', לפסוק ב', איזה יופי. ותאמר רות המואבייה אל נעמי, אל חנה השדה ועל הכותב השיבולים, אחר אשר ימצא חן בעיניו, ותאמר לה לכי ביתי. אבל אני יודע שאמרנו שנקרא מהר עד פסוק ו' ז', אבל הערה אחת קטנה אני חייב להעיר פה. טוב, אז תסלחו לי על העצירה לרגע. כי יש איזו פתלתלות מאוד גדולה במחקר המודרני סביב הפסוק הזה, משהו מאוד עצבן אותם. למה רות צריכה להגדיר את איסוף הלקט אחר אשר ימצא חן בעיניו? כאילו היא זקוקה לאיזה טובה. הרי יש חוק לקט, יש מצוות לקט. יש חוק. היא יכולה לבוא ולתבוע סעיף, יודע, סעיף 3, ג' בטח יש ניסוח יותר מדויק למשפטנים פה, שהיא יכולה לנפנף בו ולומר, הנה, אני, זכותי המלאה. הניסוח של המורה שהתבקש איזה טובה אולי במקרה מישהו לכם. וחוקרים הגיעו למסקנות, מפה אפשר להוכיח שהנוהג הזה לא היה, לא התממש בבית לחם, היא לא נשענת על המצווה אלא רק על חסד. או אחרים אמרו, כנראה המצווה הזו הייתה כל כך קשה לקיום, שהיה צריך לדרבן שוב ושוב אנשים, כן, תתנו לקט, תלי תלים של השרות. אבל נדמה לי שקריאה מאוד תמימה פה, תיזכר לרגע שזו נקודת המבט של רות. לא הכתוב מתנסח כך, אלא רות מתנסחת כך. אדרבה, כשהכתוב יתאר איך היא מלקטת, עוד רגע אני קופץ לשנייה לפסוק הבא, ותלך ותבוא ותלקט בשדה אחרי הקוצרים, לא באמת אחר אשר מצאה חן בעיניו. רות, מנקודת מבטה, באמת לא נשענת על החוק. רות מניעה את הפעילות שלה כמונעת על חמלה ועל מישהו שירצה להיטיב איתה. יכול להיות שגם החוק תומך בזה, אבל המוטיבציה שלה היא לא לשען על חוק, אלא על חמלה. והנושא הזה הולך להיות נושא מהותי להבנת הפרק שלנו, כפי שעוד שנייה יתברר. שלום, הרב אריאל. מה שלא קרה שנבואה בעבודה זרה מקובל בעבודה חדשה, אז זה מקדים על לקט? כן. עוד שאלות? מסתבר, אבל לא רק שמקדים על לקט, בואו נחכה עם זה עוד רגע, בסדר? כי זה מעניין מה שאתה מעלה. עד כמה צריך לקרוא את הסיפור הזה על רקע תקופת השופטים? זה מה שהוא אומר. הסיפור נשען באופן גלוי, והיא בימי שפוט השופטים. ומסתיים בדוד. כלומר, מגילת רות היא באמת גשר מתקופת השופטים, כך היא נפתחת, לתקופת המלוכה, לדוד. כך צריך לקרוא אותה. בתרגום ה-70 היא נמצאת בין ספר שופטים לספר שמואל. אז זו שאלה נכונה מאוד, אני חושב, אבל בוא נחכה עם זה. ותאמר לה לכי ביתי, ותלך ותבוא ותלקט בשדה אחרי הקוצרים, ויקר מקרה חלקת השדה לבועז אשר ממשפחת אלימלך. ויקר מקרה זה ביטוי חמוד להפליא. כי הוא אומר באמת מה שהוא רוצה להגיד בדיוק הפוך. או, אני אסביר יותר, ויקר מקרא מתאר אותה, את רות. רות באמת לא התכוונה להגיע לשדה הזה של בועז, כי היא לא שמעה עליו מעולם, אין לה מושג מי הוא או מה הוא, היא התגלגלה לשדה שהיא ראתה. אבל עבור הקורא שמורגל טיפונת בסיפור המקראי, מה זה קרה במקרה? זה כמו להגיד וממש לא במקרה, רות התגלגלה על השדה הזה. אבל יש פה פרספקטיבות משתנות. רות לא התכוונה לשום דבר כזה. אבל הנה, אם מחפשים קצת טביעות ידיים של השגחה, זה בדיוק במקומות האלה, שבמקרה היא התגלגלה בדיוק לשדה של קרוב המשפחה. עכשיו, גם את זה עוד נזכור בבקשה. טוב, את הפער שיש פה בין נקודת המבט של הדמות להשגחה, שאולי פעילה פה ואולי פחות, תכף נחשב על זה. ויקר מקרה, והנה בועז, עוד פעם, והנה כזה. אוי, ופתאום, והנה בועז בא מבית לחם, ויאמר לקוצרים, אדוני עמכם, ויאמרו לו, יברכך אדוני.
שמעבר לזה שאנחנו יכולים ללמוד מהברכה הזו שבועז היה בבני עקיבא, חוץ מהנתון החשוב הזה, יש לזה עוד תרומה קלה. והתרומה הקלה נוספת זה לתת את התחושה הביתית והמשפחתית שיש שם בשדה. בועז בעל הבית לא עולה מיד לקומה 4, איפה שכתוב משרד המנכ״ל, אלא הוא בא לשדה ומברך אותם והם עונים לו. יש איזו תחושת לכידות, חברות גדולה מאוד שם בתוך השדה, וגם רק ככה קצת צריך לחוש את מה שהגמרא, באמת הרגיש, הגמרא מסכת ברכות, שבועז כשהוא אומר השם עמכם, הוא לא אמר השם, הוא גם לא אמר שם אדנות. הוא אמר יוד כ' ו' כ' עמכם. טוב, אנחנו שומעים ביום הכיפורים, שומעים את השם הגדול והנורא יוצא מפי כהן גדול, בקדושה וטהרה, וישר קורסים ומשתטחים ארצה. ושם בשדות בית לחם, בא בעל הבית, ואומר לקוצרים, יוד כ' ו' כ' עמכם. והם עונים לו, עם החולצות התכלת הארוכות עד סוף הידיים, טוב, יורדים לרגע מהטרקטור. זה מופלא, אבל אני רואה שזה לא עושה לכם רושם, אז אני רוצה להמשיך. זה דבר נפלא. הגמרא בברכות אומרת, התקין בועז שיהיו שואלים בשם. כלומר שזה לא שם השם לבטלה. שאם אתה שואל מישהו מה שלומך, זה הרגע לשלב שם שמיים. אם סתם ככה אתה מתפלל, תגיד שם אדנות. אבל אם אתה שואל חבר מה שלומך, זה הרגע לממש שם שמיים. ככה הגמרא בסדר ברכות. שואל. ויאמר, הגענו, סוף סוף הגענו לנושא דיוננו היום. ויאמר בועז לנערו, הניצב על הקוצרים, למי הנערה הזאת? למה בועז שואל דווקא על רות? למי הנערה הזאת? עכשיו, טוב, אז אני חושב שהקריאה הכי פשוטה, הכי אלמנטרית פה, זה שכנראה בועז מכיר את המסתובבים שם. לא, יש שם עוד נערות. הוא אומר להם, הנערות אשר לי תדבקים, יש שם עוד נערות. אבל לכאורה הוא רואה מישהי זרה, שהוא לא מכיר. ועדיין אפשר לחשוב, אז עדיין אפשר לחשוב האם זה סתם היכרות או שהיא באמת מושכת תשומת לב באופן מיוחד. חז"ל חושבים שהיא משכה את תשומת ליבו בזכות צניעותה המיוחדת, שכל הבנות התכופפו באופן לא צנוע לקחת שיבולים, והיא שמרה על צניעותה בעודה מלקטת שיבולים. אז חז"ל מאוד פרגנו לדבר הזה, ואז בועז אומר, יש פה איזה מישהי מיוחדת במינה. אפשר כמובן להציע חס ושלום שאולי ההפך, אולי הנערה המואביה הזו לא בדיוק בקיאה בנורמות בית לחם, והיא מסתובבת כמו שהיא רגילה מהבית. חלילה. אבל תיאורטית אפשר לעלות דבר שכזה לדעת. מה שאני בעיקר רוצה להדגיש זה מה לא כתוב. לא כתוב על רות, אני חושב שאולי מהנשים הבודדות בכל התנ״ך כולו, שנמצאת בסיפור שהוא סיפור שידוך. טוב, אני אגלה לכם רגע את הסוף, או לא לגלות, בועז מתחתן איתם. אז בסיפור שידוך, בסיפור זוגיות שכזה, לא כתוב על רות שהיא יפה תואר וטובת מראה. איך לא כתוב על רות שהיא יפה? עכשיו, אני רוצה להגיד לכם יותר מזה. רות היא מאוד יפה. כל מי שקרא אי פעם את המגילה, יודע שרות היא יפהפייה. מהדמויות היפות ביותר בכל התנ״ך כולו. ואף על פי כן, בשום שלב המספר לא אומר, ותהי רות נושאת חן בעיני כל רואיה. איזשהו ביטוי. עכשיו, לאיפה הדבר הזה מושך? אז אני עוד הולך להתעקש איתכם, וזה ילווה אותנו מאוד חזק גם בדיון הבא בסיפור הגורן, שחשוב מאוד למגילה להציג את ההתקשרות של רות ובועז, שהיא לא מונעת מעולמות רומנטיים. אני בטוח שבועז גם אהב את רות, אין לי ספק בזה. אבל, סתם אין לי ספק בזה. אבל מהכתוב עצמו אין שום ראייה לדבר הזה. מה שיש ראייה, זה שבועז לוקח אחריות וחומל על רות ומקים שם המת על נחלתו. המגילה כל כך חשוב לה לסלול איזה נתיב קריאה, שלא נשען על מחויבות משפחתית מצד אחד, לא נשען על התאהבות מצד שני, עוד נוכח את זה טוב בהמשך הדרך, אלא המנוע של הסיפור הוא מנוע של חמלה. טוב. למישהו יש שאלה? ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה. יש לכם זמן לסיפור קצר? אפרופו הברכה הזו, שזה ממש סיפור קצר, אבל אני מברך על הנזכר, שהיה פעם סרט, ההסדר,
טוב, שוב, אותה פתיחה, לא עולה היום בבית כנסת, הייתי מזכיר שהיה פעם סרט בשם ההסדר, והגיבור שם היה, אני חושב, אקי אבני, קראו לו לי בני, והיה איתו ראיון, הוא שיחק שם בחור ישיבה, בניש. והיה איתו ראיון אחרי הסרט, אמרו לו, נו, איך היה, בתור הבחור חילוני, איך היה לך לשחק, אדם דתי, להיכנס לדמות? הוא אומר, בסך הכל היה בסדר, הוא ישב באיזו ישיבה או מכינה, כמה חודשים כזה ללמוד, וזה, הוא אמר, היה בסדר. פעם אחת נפלתי, אני זוכר ככה, היה לי איזה, לא הבנתי משהו, שיש שם סצנה שהוא מגיע לראש הישיבה, וראש הישיבה מכבד אותו באיזה מלפפון חמוץ. אז בתור בחור דתי הוא מברך, נכון? אז הוא לקח את המלפפון החמוץ, וברך, ברוך אתה השם אלוהינו, מלך העולם, אוהב ואחד. בא אליו הבמאי, יוסי סידר, ואמר לו, אתה מסגיר את עצמך שאתה חילוני. תברך כמו דתי, תעשה, לא, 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 לא. וזה היה בשבילי שיחת מוסר. כן. זה באמת, כמו שהזכרתי, להגיד שבאמת הנחלתו, ונחלתו, זה באמת חשוב מאוד, גם חי הלכתית, חזם שנתנים את זה, שזה יהיה רק לשם שמיים ולא כי אחרת זה אולי חשש של עריות. כאילו, בעיבור. כן. זה מאוד חשוב הדבר הזה. טוב, אז זה מעניין מה שאתה אומר, מכיוון הלכתי כזה. טוב, בואו נחשוב על זה, אני חושב שפה זה המוקד קצת. לא, אבל זה נכון, יש פה שני גרגליה שחסת. נכון, כי דווקא לא... מה הפנימיות שלה, מעבר לפנימיות, המידות, זה מה שקורה. טוב, אז הוא שואל למי הנערה הזאת. מה עונה לו הנער נצב לקוצרי? מה הוא היה אמור לענות לו? למי הנערה הזאת? הוא היה צריך להגיד לו, כך כולכם אתם עונים, היא קלטה של נעמי. הנער עונה משהו אחר. ויען הנער הניצב על הקוצרים ויאמר, נערה מואביה היא, השבה עם נעמי משדה מואב. ותאמר על הקוטנה והסבתי והעומרים אחרי הקוצרים, ותבוא ותעמוד מאז הבוקר ועד עתה, זה שבטה הבית מעט. זה פסוק קשה מאוד, אני חושב שזה בוודאי הפסוק הקשה ביותר במגילה, ממש ברמת הפשט. מה הוא אומר? מה זה זה שבטה הבית מעט, למשל? מה המשפט הזה אומר? האם זה אומר שהיא... שבה עם מעט אוכל הביתה שלה? האם זה אומר, כמו שהרוב הבינו, שהיא בקושי יושבת ונחה בבית שם, איפה, מתחת לצילייה, היא כל הזמן עובדת, זה פסוק קשה. אבל אני רוצה דווקא להתחיל מקושי אחר, שבאמת יראה לכם, אני קצת לא נעים לי, הוא יראה לכם קטנוני, אבל בואו ננסה דרך הקטנוניות הזו להבין משהו גם עקרוני. רבים מאוד התחבטו פה בשאלה, מאז הפרשנות הקדומה ועד חוקרי זמננו, על הבקשה המוזרה שהנער מצטט את רות, שאמרה לו על הקוטה נע ואספתי ועומרים. לכאורה, ועומרים פה זה, אני אסוף בין העומרים. אבל כל אחד מבין שזה ממש לא סביר. הבאתם עליי משטרה, מה אמרתי? לא, אני זוכר, ציטטתי את הסרט שלא לבין. לכאורה, כל אחד מבין, זה גם מלכות לקט, שמלקטים את השיבולים בשדה איפה שקוצרים. מקום העומרים, אחרי שעוקדים את החיטים או השעורים הקצורות, מעקדים אותם באלומות אלומות, ועושים ערימות ערימות של עומרים. ברור ששם העניים לא יכולים לאסוף עומרים. זה לקחת משם, זה לקחת ערימות שבעל הבית הכין. יש משהו מאוד מוזר, איך פתאום פורץ פה המקום הזה? שהיא ביקשה ללקט בין העומרים. עכשיו, כאמור, הדבר הזה, השאלה הזו, היא מסוג הפצצות שמלוות את המגילה, למרות שהיא נראית מאוד קטנונית, אבל רבים רבים כתבו עליה וביקשו לתת לה פשר. עכשיו, למעשה, כנראה כבר בפרשנות הקדומה, בפרשנות הקדומה, היו מודעים לעצם הבעיה, צפו בבקשה בדף. באמת יש כיוון שלם שרצה לטעון, אי אפשר להגיד שהיא אספה עומרים. זה לא יכול להיות. אין ברירה אלא לקרוא את זה קצת אחרת, וכבר התרגום הארמי לפסוק הזה תרגם כך, אצבור כען ואכנו שובלין באלומיה. באלומיה אני לא אאסוף אלומות, אלא מה שאני אאסוף אני אעשה לאלומות. טוב, אני אקשור אותם, כלומר בלא, מה שהנער אומר, ואספתי בעומרים, הכוונה אספתי לעומרים, אפוך אותם לעומרים. בסדר? מי שהלך עם זה עד הסוף זה המלבים, למשל, והמלבים כתב פה ואמרה ואספתי בעומרים, רצה לומר שכל מה שאספה בכדי עומר, עשתה ממנה עומר. ולא תאמר שגנבה עומר מן העומרים של השדה, כי אספה אחרי הקוצרים וסמוך להם, וראו שלא לקחה דבר שלא קשורה.
בקיצור, זה כיוון אחד. הכיוון הזה בא ואומר, בואו נשנה טיפונת את הפסוק, אני חושב שזה אפשרי תחבירית, אבל זה לא הכי נוח בעולם, ובעצם היא לא אספה בעומרים, אלא אספה לעומרים. זה כיוון אחד. טוב, אבל בקצרה כזה, אני רוצה להיות בלחץ. אחר כך כתוב, אתה לא תחליט בו, כשהוא מלכת בין עומרים. יפה מאוד, אני איתך לגמרי. אבל יש לי חשד שהצצת בהמשך. אתה לגמרי צודק, אבל הצצת בהמשך. אתה רוצה לספר לנו מה קורה בפרק ד' ולהרוס את הכל כבר? טוב, אנחנו ממשיכים, מי ששם יושב לידו, שיזהר. רש"י בעצם הלך באותו כיוון, אבל ניסח את זה קצת אחרת. טוב, כי רש"י פה כתב, שוב, גם רש"י, אותו כיוון מתכוון שגם רש"י הכיר בזה שכנראה צריך לקרוא פה שהיא לא אספה לקט בין העומרים, אלא מה היא כן עשתה? אומר רש"י, אלא קוטנה לקט השיבולים, ואספתי בעומרים שכחה של עומרים. אז רש"י קורא את המילים בדיוק כפי שהם, שהיא אכן ביקשה לאסוף גם עומרים, כפי שעולה מהפסוק, אבל אומר זה באמת מצווה אחרת. באמת, מצוות לקט עומרים, אין דבר כזה, זה לא הגיוני, אבל יש מצווה אחרת, שכחה. אחרי שבעל הבית עזב את שדהו, העומרים שהוא כבר שכח שם, אחרי שהוא אוסף את כל העומרים לביתו שלו, העומרים שהוא שכח, אסור לו לחזור ולקחת אותם. טוב, הקושי בקריאה הזו גם הוא ברור. לכאורה אנחנו באחד מימי הקציר, עוד לא הגענו לעת העומרים שכבר מפנים את הכל, וזה שלב מאוחר יותר. ולכן אחרונים, ראשונים אחרים באמת חלקו על הקריאה הזו, אבל שתי הקריאות האלו בעצם טוענות, היא לא עשתה עומר. קריאה הפוכה לגמרי, הציע הרב מדן. לרב מדן, בהקשר של השאלה ששאלנו קודם, מה בועז פתאום ראה ברות? למה בועז שואל דווקא על רות, למי הנערה הזאת? אז הרב מדן ביקש לקשור את שתי השאלות האלו גם יחד, וכתב כך, נראה שהנערה בולטת דווקא בכך שהיא מלקטת גם עומרים שלמים, ולא רק שיבולים בודדות. נערות בית לחם העניות מכירות את מסורת ישראל, הן יודעות מן הסתם שאינן רשאיות ללקוט יותר משתי שיבולים רצופות ממתנת הלקט. רות היא נערה מואביה שאינה מכירה את מסורת ישראל. ספק אם ראתה בארץ מואב עניים מורשים ללקוט אחרי הקוצרים. מאדם בדן, הגיעה נערה מואביה לשדה, ראתה את כולם מלקטים פה שיבולים, ראתה ששם יש ערמות, כמו הפריירים. ואמרה לנער, אני הולך לשם, בסדר? עכשיו, מי שהלך עם זה עוד יותר עד הסוף, וזה כבר ממש נועז, זה, טוב, עוד שנייה יגיע נועז ממש, אבל באותו כיוון של הרב מדן, חוקר בשם קמפל, והוא פירש את רות בסדרה שנקראת אנקור בייבל, והוא חושב שכך צריך להבין גם את ותבוא ותעמוד מאז הבוקר ועד עתה. כלומר, אחרי שהיא באמת ביקשה, בחוסר הבנתה, היא ביקשה מהנער הניצב על הקוצרים, אני רוצה לאסוף גם בין העומרים. אמר לה הנער, מה פתאום, פה אנחנו לא עושים דבר כזה. אומרת, מה, לא, למה? אני רוצה אישור מיוחד. אז הוא אמר לה, טוב, אז בואי נחכה לבעל הבית. אולי בעל הבית ייתן לך אישור. ולכן ותבוא ותעמוד מאז הבוקר, ועדת היא עומדת פה לידי, היא מבקשת רשות ללכת לעומרים. אם זה עדיין לא שובר אתכם נפשית, אז תקשיבו להצעה הבאה. כשאני אומר מראש שאני חושב שהיא קשה מאוד להעלם אותה, אבל חוקר חשוב מאוד של מגילת רות, בשם ג'ק ססון, ביבליוגרף ימול עיניכם, הציע שבעצם כל המהלך פה זה מניפולציה של רות, והכל מתוכנן מלכתחילה. לדעתו, רות בכוונה באה לשדה של בועז. היא רוצה לגרום לבועז לקחת אחריות על גיסתו, בת דודתו, לא יודע איזה קשר יש לה בדיוק עם בועז, אבל לדעומי, שבועז יפרוס חסות עליהם. ובועז לא עושה כלום, ונמצאים שם בבית לחם, מחכים. אומרת רות, אני אלך לדבר איתו. טוב, עכשיו, איך נערה ענייה מואביה יכולה לדבר עם בעל הבית? אז היא עושה סקנדל, והיא אומרת, אני רוצה לאסוף גם בין העומרים. אומר לה הנער, נצא לקוצרים, אני מצטער, אי אפשר, בית לחם זה לא הנורמה, אין מה לעשות. לא מוכנה לוותר, תביא לי את המנהל. וכשבועז בא, מעבירים אותה למנהל, וככה זוכה רות להיפגש עם בועז. ככה הוא הציע, הוא הציע את זה בכל הרצינות. אני חושב שכולכם צודקים בחיוך שעל פניכם, שהקריאה הזו מוגזמת מכל בחינה. א', הכתוב צובח ואומר, ויקר מקרה חלקת השדה לבועז, אשר משפחת אלימלך התגלגלה במקרה לשדה של בועז, היא לא הכירה אותו בכלל. מעבר לזה, כשהם כבר נפגשים, דווקא רות בכלל לא אומרת לו, תפרוס חסות, אני לא מבין, בכלל לא, ההפך, נראה שהיא בהלם בכלל שהוא... זה בקיצור לא משתלב טוב בסיפור.
אבל למה אני אומר את כל המסע הארוך הזה? כדי להצדיק את הקריאה, שאני מבין שהיא לא מובנת מאליה, אבל אם נאמץ אותה, אז כל השאלה הזו קורסת באחת. הכיוון כולו עד עכשיו, של כולם, נשען על הנחת היסוד, שאכן כשהנער הניצב על הקוצרים אומר מה רות ביקשה ממנו, הוא אכן מצטט אותה. שרות אכן ביקשה ממנו, אלחנה השדה, לא, על הקוטע נא והשפתי והעומרים, טוב, אחרי הקוצרים, שהוא באמת מצטט אותה. אבל ההנחה הזו היא הנחה בכלל לא מובנת מאליה. כי יש לשון אמר, יש את הפועל אמר, בהקשר אחר לגמרי. טוב, אני מזכיר לנו שוב את הפסוק. אחרי שבועז אומר לנער מי זאת, אז הוא אומר, נערה מואביה ישב עם נעמי משדה מואב, ותומר על הקוטע נא והשפתי והעומרים. האם הוותומר הזה זה ציטוט מילולי? אז מי שפרץ בפנינו דרך חדשה פה זה רש"י. רש"י כתב פה במילה אחת על הוותומר, אומר פה רש"י, בליבה. ובבת אחת שינה את כל הקריאה פה. כי מה זה אומר? זה אומר שיש ויומר שהוא חדירה לנפש הדמות בביאור מעשיה. נגיד כשיהודה, טוב, אבי בועז, כשהוא מנסה להטל בתמר ולא לתת לה את שלה בנו, אז הוא אומר לה, שבי אלמנה בית אביך, עד יגדל שלה, כי אמר פן ימות גם הוא כאחיו. מה זה כי אמר הזה? כי אמר הזה הוא אמר למישהו? ברור שלא, הפוך, הוא מסתיר את זה מכולם. הוא כי אמר, זו כוונתו, זה מה שהוא התכוון באמת בפעולה שהוא עושה. כשהשם אומר, ויאמר השם ארדנה ואראה, כצעקתה הבאה לה יעשו קלה ואם לא ידעה, הוא אומר את זה למישהו? זה כאילו ביאור של פעולותיו. יש אמירות שכאלו, יעקב כשמפצל את מחנהו לשניים, כי אמר אם אבוא עשיו אל המחנה אחת ועיקר, והיה המחנה הנותר לפלטה, יש הרבה מאוד אמירות שכאלו. שמה תאמרו שפה זה פחות נוח, כי היא מדברת בנימוס. אם זה רק, הוא רק מבאר את פעולותיה, כך הוא היה מבאר, זאת אומרת על הקוטה נע. אם היא כאילו מדברת עם עצמה כזה, זאת אומרת בליבה, אז בליבה היא אומרת לעצמה, אני אלך בבקשה ללקוט. בדרך כלל כשאנשים מדברים עם עצמם, הם לא עד כדי כך נימוסיים. אלא אם כן, לפני שאני אומר את זה רק אני אבדה, יש פה מישהו יקה במקרה? אם לא, אז אני אעיז לומר את המשפט הבא, לא, אבל אני מוסרט. לא משנה. עקרונית, כשאנשים מדברים עם עצמם, עולם הנימוס לא עד כדי כך שקוע בתודעתם, שהם ידברו עם עצמם בלשון נימוסית ויגידו לעצמם, בבקשה, בוא אני אלך לעשות משהו כזה. שמה תאמרו כך, אבל זה נשען על ההנחה שלכם, שענה פה היא מילת בקשה. וזו קריאה קשה מאוד פה להגיד שענה פה זו מילת בקשה, נראה יותר כמו התרגום הארמי שכבר הזכרנו, כמו הנה היותר רווח במקרא, שזו לא מילת בקשה, אלא כעם, בלשון התרגום, כעת. נא זה מילת כעת, עכשיו. אדרבה, כשאדם אומר לעצמו, הרבה פעמים הוא אומר, יאללה, אני אעשה את זה. הנא הזה זה נא של יאללה. גם כשאדם מדבר עם עצמו, כך הוא אומר, שוב דוגמה, כשמשה מתגלגל שם במעמד הסנה, ורואה את הסנה בוער באש והסנה איננו עוקל, ויאמר, אסור הנא ויראה את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה? ויאר השם, כשר לראות ויקרא. עכשיו, עם מי משה מדבר שם? עם אף אחד, עם עצמו, ויאמר לעצמו, אבל הוא אומר, אסור הנא, הוא כאילו מחזק אותו בהליכה, יאללה, אני אעשה את זה. או ציטטנו כבר את השם שאומר, ארדנה וארא, ארדה כעת, הוא לא מבקש משהו. למה הדבר הזה הוא חשוב מאוד? כי אם אין פה ציטוט של רות, אלא רק ביאור מעשיה מנקודת המבט של הנער, הניצב על הקוצרים, אז לפנינו הפרספקטיבה של הנער, איך הוא חווה את רות, ולא מה רות באמת עושה. טוב, זו נקודת מבט על רות, זו נקודת תצפית על רות. ואדרבה, עוד מעט אני חושב שאפילו אפשר להוכיח שרות באמת לא חשבה ככה. הנער תופל עליה דבר מה, אבל דווקא רות לא במקום הזה. אני חושב שאפשר להוכיח את זה כפי שנעשה עוד 5 דקות. לפני שנעשה את זה, אני צריך בשביל להבין מה רוצה פה הנער הניצב על הקוצרים, לשאול פה עוד שאלת מפתח, והיא, איך אתם מרגישים כלפי הנער הזה? האם הנער אוהד את רות? או מסתייג ממנה. כשהוא מציג את רות איך שהוא מציג אותה, האם הוא מסתייג ממנה שדווקא הוא אוהד אותה?
דרך המלך בא, אני, שוב, אני לא יודע כמה, אתם לא יודעים כמה אני מודה לכם, כי אני כבר אגלה, שאני גם עוד רגע ארצה לטעון שהוא מסתייג ממנה, אבל זו גישה מאוד לא מקובלת, אז דווקא יש פה איזה מין קבוצת תמיכה. הגישה היותר מקובלת בקרב הפרשנים, זה לומר שהנער הניצב על הקוצרים אוהד את רות. דוגמה מובהקת לדבר, סיפור בבקשה בדף שלפניכם, כך כתב יאיר זקוביץ' בפירושו למגילת רות בסדרת מקרא לישראל, והוא כותב כך, גם הנער שותף לתפיסת בואה של רות לבית לחם כשיבה. נכון, אומר נערה מואביה היא השבה עם נעמי. הוא אומר, הנה, אפילו הנער, למרות שהיא אף לא הייתה פה, הוא אומר, למה היא שבה? הוא מפרגן לה, כאילו היא שבה. ודבריו מבטאים איפה אהדה לרות. פעמיים נזכר מקורה המואבי של רות בכתוב. טוב, נערה מואביה היא השבה עם נעמי משדה מואב. עובדה שיש בה כדי להאדיר את רושם דבקותה וחמותה. זאת ועוד, הימנעות הנער מלומר כי רות הינה קלטה של נעמי, מבהירה כי לא מחויבות משפטית משפחתית הניעה את רות לפעול כדרך שפעלה, אלא רוחה רוח החסד. עכשיו, הקריאה הזו מאוד מקובלת, ואף על פי כן, ברשותו של זקוביץ' וברשותכם, אני רוצה להעלות את האפשרות, לא רק אפשרות אחרת, אלא ממש אפשרות הפוכה. כי, בואו רגע נתחיל באמת מהסוף. הדבר הכי מציק פה, זה מה הנער לא אומר. הרי כולנו היינו עונים, כמו שכבר הסכמנו קודם, כולנו היינו עונים לבועז, למי הנערה הזאת? למי? הוא אפילו לא שואל מי. למי? הוא כבר מרים את זה להנחתה של נגיד לנעמי. למי הנערה הזאת? והנער לא אומר שהיא קלטה. איך יכול להיות שהנער מתעלם מהקשר המשפחתי של רות ונעמי? הרי זה הסיפור, היא קלטה שבאיתה. מה אכפת לנו לומר? קלטה הביתה משדה מואב. נערה מואביה היא, עכשיו נעמי משדה מואב, היא נראית כמו איזו נערה שהחליטה לצאת למסע. עכשיו, מאחר שהניסויים האלו הם באמת ניסויים פרובלמטיים, והם נושא, לשאת אישה מואביה, יש איסור תורה מפורש שאוסר את זה. ולא רק אוסר לשאת מואבים, אלא לא תדרוש לומם וטובתם כל ימיך. ברור שיש פה נושא טעון, שהנער הניצב על הקוצרים, הנער הבית לחמי הזה, מתעלם מקלטה, מהאפיון הזה, אני חושב שהקריאה הפשוטה ביותר, שהוא באמת לא מוכן לקבל את זה. ובסך הכל נער שלא מכיר את כל הרכילות שהאנשים מתעסקות בה, והוא נער בשדה כמה יפה. יש לך ממש עין טובה. לא, כי בתר כל... אני איתך, יש לך עין טובה. כי בתר כל העיר עליהן, ותאמרנה. בתר כל העיר, אבל זה ותאמרנה הזאת, נעמי. אז יש פה, יפיחו את זה ביושר בפעם. אני רוצה להגיד לך שיש לך באמת, באמת, עין טובה, שמתאים מאוד למגילת רות. היית יכול להיות דמות בתוך המגילה. אבל גם יש לך קצת תמימות אם אתה... לא, לא, לא רוצה להרוס לך, אבל אני מכיר גם גברים שקצת מרחלים לפעמים. לא, לא באמת זה מעניין אותם, אבל רק בשביל לדבר אחר כך עם בנות זוגה. אני מבין אבל את הכיוון. אני, תשמע, לא, האמת היא זו שאלה טובה. למה אני מניח שהנער יודע את כל הסיפור? אבל מי יודע שגם בועז יודע את הסיפור? זה סיפור. זה סיפור. תנער ולכן פה. כן, אבל זה הוא יענה לך, היא רואה מה היא עושה עכשיו. האם הוא יודע את כל המסע הפתלתל שהיא עברה? מה, אבל לא יודעים שהיא קלטה? טוב, אתה יודע מה, שאלה טובה. שאלה טובה. נראה לי שיש איזו הנחת יסוד שברור שהוא יודע, אבל הוא מתעלם מזה. עכשיו, אם הוא מתעלם מזה, זה כבר אומר שהוא קצת מסתייג מהקשר הזה של רות ונעמי. אבל זאת ועוד, לא רק שהוא, כן. ואז מה אתה רוצה להסיק מזה? לגנאי. כן, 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 טוב, אז אני רוצה להמשיך את... אני רוצה להמשיך את דרכך, את דרכך. לא רק, אז אני חוזר, לא רק שהוא מתעלם מהקשר, אלא הוא מדגיש פעמיים שהיא מואביה. עכשיו, בלשון של זקוביץ' זה נראה כאילו הכתוב מדגיש שהיא מואביה. זה לא הכתוב, זה הנער. לא המספר אומר את זה, הנער מכנה אותה פעמיים. נערה מואביה היא. עכשיו היא נעמי משדה מואב. אני חושב שהקריאה יותר פשוטה, היא שדווקא הנער לא מת עליה, בגלל הזהות המואבית שלה. וממילא, מה עכשיו אומר הנער לאדונו? מה שהיא עושה פה, אדון בעל הבית היקר, זה היא, מה שהיא אמרה לעצמה שהיא תעשה פה, זה היא אמרה, יאללה, אני אבוא ללקט. כן, כן, בעצם גם בין העומרים היא כבר מלקטת. ותבוא ותעמוד מאז הבוקר ועד עתה. היא עובדת פה כל היום כולו. היא חרוצה מעין כמותה. היא אוספת פה את הכל.
זה שבטה הבית מעט. אני חושב שהראיה לכך שהנער מגזים. מה זה בתעמוד? נו, מה זה בתעמוד מאז הבוקר ועדת? אז יש בזה כל כך הרבה פירושים, שאני לא יודע פשוט איזה מהם לאחוז, אבל אני חושב שבגדול הקריאה היא צריכה להיות פה, נראה לי בתוך ההקשר, שהיא מאוד מאוד חרוצה. כלומר, ותבוא ותעמוד מאז הבוקר ועדת, הכוונה שהיא בקושי יושבת ונחה. היא כל הזמן עובדת. זה שבטה הבית מעט, ותעמוד מנוגד לשבטה. היא יושבת מעט, היא כל הזמן עובדת. היא אשת חיל. מעניין אם יאמר עליה בסיפור שהיא אשת חיל. זה ממס הדבע תיקה... טוב, אולי נדבר על זה בפרק גמר, שיאמר שיש את זה. בכל מקרה, זה, אז מה ההוכחה שבאמת הנער מגזים? אז בחסד השם עלינו, במקרה, בעוד הנער מדובב את רות, מה היא עושה? אנחנו באמת שמענו את רות בדבריה לנעמי, חמותה, לפני שהיא יצאה מהבית, היא אמרה לה מה היא הולכת לעשות. בוא רגע נשווה בין דברי רות באמת לנעמי, לבין איך שהנער מצטט. טוב, אז זה בטבלה, זה השוואה מהירה. רות אמרה לנעמי באמת את המשפט הבא, אלחנה השדה ועל הכותב השיבולים אחר אשר הם צחן בעיניו. הנער מצטט אותה כאילו, טוב לא מצטט אותה, מדובב אותה כאילו אמרה, על הכותה נע והספתי והעומרים אחרי הקוצר. טוב, אז הוא משמיט את אחר אשר הם צחן בעיניו, שאמרנו קודם שדווקא זה מורה על איזה הבנה שמישהו הולך לחמול עליה. הבנה שיותר חשוב, זה שהוא, הנער, מוסיף את העומרים בלי שרות ילדה דבר כזה לדעתה. באמת, רות אמרה רק על הכותב השיבולים. והנער מעצמו מוסיף, היא מגיעה כבר עד העומרים. ומאחר שהנער, בנקודת המבט שלו, הוסיף את העומרים, הוא הוסיף גם פועל נוסף. מה ההבדל בין מה שהיא אמרה על הכותב, לבין הפועל הנוסף שהוסיף הנער על הכותב נע ואספתי? מה ההבדל בין ליקוט לאיסוף? אני רוצה לומר לכם שהאסוציאציות של כולכם מוצדקת. מוצדקות. הרי כולכם רוצים לומר, ליקוט זה נשמע לנו עדין כזה, ואיסוף זה משהו גס. אבל מסתבר שאכן בעברית המקראית אלו קונוטציות מתחלפות. יש לזה כמה וכמה דוגמאות, אנחנו נסתפק באחת, רק בגלל הזמן, אבל לא אכפת לי, מבחינתי אפשר לשאול עוד. בסיפור המן, טוב, במדבר, י' א', יש שם עימות בין המן לבין הסלב. המן, כזכור לכם, הוא זה שיורד במידה קצובה, כל בוקר צריך לאסוף עומר לגולגולת. וימודו ועומר, באים עם כלי, מודדים בדיוק כמה, והמרבה לא הרבה, והממעיט לא המעיט, ואם מישהו אסף יותר מדי, וירם תולעים ויבאש, ואז מגיע השמש ומה שבחוץ נמס, וזה יש, הכל מדוד וקצוב. מה הפועל? אני קורא במדבר י' א', פסוק ח', שטו העם ולקטו ותחנו ברחיים או דחו במדוחה ולקטו, את המן מלקטים, עומר לגולגולת. אבל אז יורד הסלב. כמה סלב יורד? אני קורא שם בהמשך הסיפור בפסוק למד א', ורוח נשא מעת השם ויגוז סלבים מן הים ויתוש על המחנה, ויתוש זה לזרוק, ויתוש על המחנה כדרך יום כה וכדרך יום כה, מרחק הליכה של יום, שכמה זה בערך? כמה אדם הולך ביום? טוב, אני לא יודע מי להסתכל פה, התשובות פה השתנו. נגיד 10 קילומטר, ודאי שאדם הולך ביום. בסדר? גם אנשים בגילי. הצעירים פה עכשיו צוחקים עליי, אבל בסדר, נו. 10 קילומטר זה הליכה נינוחה ביום. כדרך יום כה, כלומר 10 קילומטר מסביב למחנה, ירדו סלבים או סלבים. איך שצריך לומר את זה, אבל הדבר הזה סלב ברבים, בהרבה רבים. 10 קילומטר לפה, 10 קילומטר, ובאיזה גובה? וכ-200 על פני הארץ. גובה של איזה מטר, במרחק הזה, תראו, מי שלא מבין שיש פה משהו המוני, פספס את הפסוק הזה לגמרי. זה משהו שיוצא מכל היגיון. ומה עושה העם? ויקום העם כל היום וכל הלילה וכל יום המחורת, שזה שבירה גם של רצף הזמן. כלומר, יותר מיממה, הם אוספים יום ולילה ויום. יום ולילה, זה ככה, צירוף ידוע. לא. יום ולילה ויום, כמו זמן אכילת זבח שלמים. יום, לילה ויום. ומה הם עושים? ויאספו את הסלב. הממעיט אסף 10 חומרים. אוספים. את המן מלקטים.
את הסלב העמוני והכס אוספים בכמויות. הנער הניצב על הקוצרים לא מסתפק בפועליקות, ברגע שהוא העביר אותה גם למקום של היבול הרב, הוא גם הכניס עוד פועל. הוא דיברה רק על ליקוט, והוא מכניס לה גם אסיפה, איסוף. אני חושב שהקריאה, בואו נסכם את הפסוק הזה, אני חושב שהקריאה הפשוטה ביותר, בסופו של דבר, אחרי כל הקשיים, שאני מבין שיש פה כמה מאמורות, אבל בסוף הקריאה הכי סבירה היא, שהנער הניצב על הקוצרים מנסה להזהיר את הבוס שלו, ואומר לו, תשמע, הגיע לפה איזו נערה מואביה, שבאה עכשיו ממואב, טוב, נערה מואביה עם כל מה שזה עושה לך בבטן, היא הגיעה עכשיו ממואב, והיא מהבוקר ועד עכשיו אוספת בכל מקום פה מלא שיבולים, היא הגיעה כבר עד בין העומרים, לא יודע מה לעשות איתה. או במילים אחרות, אם אתה דואג קצת לשדה שלך, אדוני בעל הבית, אתה יודע מה לעשות. תראו, גם הנער הניצב על הקוצרים לא מגרש אותה. כי הוא במגילת רות. במגילת רות, אפילו הדמויות שיש עליהן ביקורת, הן עדיין הן עדינות. אבל אני משוכנע שהנער הניצב על הקוצרים ציפה שבועז יבוא לרות ויגיד לה, תשמעי, אני מבין שאתם במצוקה, היום תאספי פה בסדר, אבל מחר תלכי לשדה אחר. אני משער שזה מה שהנער מכוון את הבוס שלו לומר. וכמו כל דמות משנית טובה, התפקיד של הנער לא בא בשביל הנער, הנער הרי לא באמת מנה אותנו, הנער לא בא אלא בשביל להעיר את בועז. מול הציפייה הזו שזה מה שבועז יעשה, מה קורה באמת? טוב, אני חוזר אלינו. ויאמר בועז אל רות, הלא שמעת ביתי. אני רוצה להגיד לכם, ברגע שבועז פונה לרות, כבר הנער מרגיש לא בנוח. טוב, יש איזו היררכיה בשדה. בועז, נער הניצב על הקוצרים, תחתיו קוצרים, תחתיו נערים ונערות עניים, ועכשיו יש גם נערה מואביה. בועז מראש הפירמידה פונה אל רות, כבר הנער לא מבין, עוד אומר לה ביתי. אבל כשבועז ממשיך ומדבר, הנער מחוויר או מוסר את התפטרותו. ויאמר בועז אל רות, הלא שמעת ביתי, אל תלכי ללקוט בשדה אחר, וגם לא תעבורי מזה, וכה תדבקין עם נערותיי. עינייך בשדה אשר יקצורון והלכת אחריהן, הלא ציווית את הנערים לבלתי נוגח, וצמית והלכת אל הכלים, ושתית מאשר ישבון הנערים. כל התוכנית של הנער הניצב על הקוצרים קרסה כלא הייתה. בועז באיזו מין עמדה של חמלה יתרה, מציע לרות עולם ומלואו. לא רק מציע לרות עולם ומלואו, אני מדלג על הפליאה הגדולה גם של רות, ואני קופץ בפסוק י' ד'. ויאמר לבועז לעת האוכל, גושי הלום, ואכלת מן הלחם, וטבלת פיתך בחומץ. כלומר, הוא מושיב אותה עם העובדים שלו, וגם אומר לה, אל תאכלי סתם, תאכלי תוך כדי שאת מנגבת חומוס. שזה ממש, א' סתם, זה הניגוב, התיעוד הניגוב של חומוס היחיד שיש לנו בתנ״ך לפי דבר. טוב, לכל המאדרים פה בעניין הזה. אבל הוא נותן לה לאכול, ואם זה עוד לא מספיק למישהו? ותשב מצד הקוצרים, ויצבוט לה קלי. הוא צובט לה קלי. עכשיו, נגיד אנחנו לא מבינים בכלל מה זה אומר. האם לא ברור שזה מדהים מה שקורה פה? שהוא צובט לה קלי? עכשיו, בסדר, קלי זה כנראה מלשון קליעה. הוא כולל לה משהו שם, הוא כולל לה, זה כבר, זה מנה אחרונה, בסדר? הוא נותן לה גם מנה אחרונה. טוב, תראו, זה מאוד מרגש. למרות פניכם האדישות. יש פה משהו שחורג לגמרי מהכיוון שהנער ניצב על הקוצרים סלל. עכשיו, החריגה הזו היא עוד החריגה הקטנה. כי עכשיו מגיע מה ש... טוב, גילו לנו כבר מתחילת השיעור, והרסו לנו את הפואנטה. אבל לכאורה, עכשיו מגיע באמת התפנית שהיא כבר... באמת הנער ניצב על הקוצרים כבר מתעצבן. כי פתאום בועז אומר, בשעה שהיא אחרי האוכל, כשהיא קמה ללקט שוב, פסוק ט"ו, הפסוק הבא, ותקום ללקט, ויצב בועז את נעריו לאמור, גם בין העומרים תלקט, ולא תחלימוה. אם אתם רואים שהיא מתגלגלת לעומרים, אני לא מרשה לכם לגעור בה. מאיפה הרעיון המוזר הזה? למה פתאום להתיר לה לסוף גם בין העומרים? עכשיו, אתם יודעים מה קורה פה? הגוזמה של הנער הניצב על הקוצרים,
הופכת מבחינתו של בועז לעוד חלון לממש דרכו עולם של חסד. אפילו הציניות של הנער מאומצת בשביל לגמול רוב טובה עם רות. הנער סתם מגזים, אומר בועז, רואה רעיון, איזה רעיון יפה. הגוזמה שלך גם היא מוצדק לאפשר אותה לרות. וכך הנער נצב על הקוצרים, מקדם את העלילה בדיוק הפוך מאיך שהוא ניסה לקדם אותו. עכשיו אני רוצה רגע ברשותכם, יש לכם יתרון על פניי. כי אני רואה את השעון, ואתם רואים ארון קודש. תודו שעדיף לראות ארון קודש ועוד עם דגלים, מאשר שעון. אז אני קצת באיזה לחץ. אז אני רוצה רגע רק לעודד אתכם אחר כך בבית, כי על זה אני רוצה לדלג, יש משהו חשוב ביותר, שתראו בדף שגם יש כנראה זיקה מבנית בין שני הרכיבים האלו בסיפור. כלומר, הנער הניצב על הקוצרים, טוב, אם יש באמת מבנה קונצנטרי, טוב, מבנה חייסטי עם ציר מרכזי, לתמונה הזו כולה, כמו שיש בדף, כמו שמוצר בדף שלפניכם, אז תראו שרכיב ה', טוב, בועז והקוצרים ניצב במקביל ל-ה' אחד שבועז מתיר לה לסוף בין האמרים. כלומר, השיחה שלו עם הנער הניצב על הקוצרים מקבילה באמת להיתר הזה לסוף בין האמרים. אז יש פה איזו זיקה בין דברי הנער לבין ההיתר הזה של בועז, מי שרוצה שיעיין בזה. למה זה פחות חשוב לי? כי לאיפה כל זה הולך? אמרנו שהמוטיבציה של רות, של בועז, היא לא מוטיבציה משפחתית. כשרות אומרת לו, טוב, כשרות אומרת לו, מדוע מצאתי חן בעיניך להכירני, ואנוכי נוכריה, זה הרגע שבו כל קורא מצפה, כי הרי הפסוק הזה נמסר לו בתחילת הסצנה, שהם קרובי משפחה. כל קורא מצפה שבו אז יגיד לה, נוכריה? חביבתי, אנחנו משפוחה. את מכירה את זוכרת הבן דוד של הזה, מה שכולנו נוהגים בכל חתונה של איזה בן דוד רביעי. איך בו אז לא אומר, אנחנו משפוחה? עכשיו, בו אז לא אומר לה את זה. היא הרימה לו להנחתה, היא אמרה לו, אני נוכריה, איך, למה? הוא לא אומר לה מילה על העוגן המשפחתי שניצב פה בתור מלכד ביניהם, בתור גשר, אלא כל מה שהוא אומר לזה, הוא גד, הוא גד לי כל אשר, עשית את חמותך אחרי מות אישך, ותעזבי אביך ואימך וארץ מולדתך, ותלכי אל עם, אשר לידת תמול שלשום, משלם השם פעולך, ותהי מזכורתך שלמה, ועם השם אלוהי ישראל, אשר באת לחסות תחת כנפיו. כל מה שיש לו להגיד לו, זה החסד העצום שלך עושה עליי רושם. התנועה מתנועת על אדני חסד, לא על מחויבות משפחתית. גם לא על מחויבות רומנטית, שזה עוד מעט אולי נראה, ואם לא היום, אז בעזרת השם שבוע הבא. מה כל כך חשוב למגילה? להציב את הכל על איזה חמלה פשוטה של אדם כלפי רעהו. למה הגאולה של המשפחה הזו, ודוד המלך, נולד בסוף דווקא משום מחויבות, טוב? לא מחויבות חיצונית, כלומר נוהל משפחתי, לא מחויבות רגשית פנימית של אהבה, אלא חסד פשוט. למה זה כל כך חשוב? אז אני, ברשותכם, בדקות שנותרו, רק רוצה לזרוק אותנו, לא אני, המגילה רוצה, לזרוק אותנו לסיפור אחר. יש, אתם יודעים, המרחב של מה שמכונה אינטרטקסטואליות, אנלוגיה בין סיפורים מאוד מאוד רחב בתנ"ך. יש לא מעט סיפורים מקראיים שמהדדים סיפור אחר, וככה המסר מחודד עד תום. מגילת רות אלופה בזה. מגילת רות, לאורך כל הדרך, מספיק לה לכתוב, ותעזבי אביך ואימך, וכל קורא, אני חושב, נזכר הרבה, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, אבל פה אין בדבק באשתו, בסדר, זה קשור לנו קודם. יש הרבה הידודים שכאלה, אבל יש כמה סיפורים שניצבים כאיזה תשתית שעליו נבנה הסיפור כולו, ואחד מהם הוא סיפור עבד אברהם ורבקה, בבראשית כ"ד. עכשיו, לא נעבור לאורך המגילה כולה, אלא רק מה שנוגע לפרק שלנו. כי בפרק שלנו מגיע הפיצוץ הזה שנשענים על הסיפור ההוא לידי מיצוי. בעיקר שני ביטויים אני רוצה להזכיר בהקשר שלנו. דבר ראשון, טוב, אולי שלושה ביטויים, אני לא מצליח לעמוד ביצרי. ויקר מקריאה, טוב, ויקר מקריאה חלקת השדה לבועז, יכול להזכיר למישהו את תפילת עבד אברהם, הקרנה לפניי היום. לא בגלל, לא רק בגלל שורש קוף רשי, לא זה העניין פה, אלא שבשני המקומות האלה זה מקרה שהוא לא מקרה. מה זאת אומרת שהעבד אומר להשם,
הקרנה לפני היום. כלומר, הקרנת שם תפגיש איתי, נכון? אבל שניפגש בדרך המקרה כזה, אז זה לא מקרה, מה שמפגיש. עכשיו, זה בדיוק מה שקורה גם פה. ואיקר מקרה, כאילו לא התכוונה, אז, אבל מישהו אחר כן התכוון. אבל זה, לא, לא, זה, לא מפה אנחנו נזרקים לעבד אברהם. אלא, תעשו סקר בשוק, תגידו לאנשים להמשיך את הפסוק, כמו שרות אומרת לנעמי, אני בפסוק כ"א. כי אמר אליי, אם הנערים אשר לי תדבקין, עכשיו תגידו לאנשים להמשיך את הפסוק, עד אם כאילו, כולם ימשיכו לכם לשתות. עד אם כאילו לשתות, כמובן, נכון? זה מה שרבקה אומרת לעבד. הצירוף הזה, עד אם כאילו, לא הופיע עוד בשום מקום בתנ"ך, מלבד בשני הסיפורים האלו. שרבקה מציעה לעבד להשקות את כל גמלה, והיא אומרת לו, גם גמליך אשקה, עד אם כאילו לשתות. ופה רות אומרת לנעמי, בועז אמר לי שאני אמשיך ללקט בשדה עד אם כאילו את כל הקציר אשר לי. עד אם כאילו, עד אם כאילו. אבל גם על זה עוד הייתי מטריח עליכם. כלומר, זה עוד היה מספיק מובהק שיש בו כוונת מכוון. מה שאני חושב הופך את זה בעל כורחן, מחבר מגילת רות התכוון, שנזכר בסיפור עבד אברהם ורבקה, זה הסיטואציה שרות מגיעה הביתה, ופתאום מתגלה לנעמי שזה שהיטיב איתם הוא קרוב משפחה. ואז אומרת נעמי, ברוך הוא להשם אשר לא עזב חסדו את החיים ואת המתים. האם זה מזכיר לכם איזה פסוק אחר בתנ"ך? בדיוק באותה סיטואציה, שעבד אברהם מגלה שזו שהיטיבה איתו היא קרובת משפחה, הוא לא ידע את זה מראש, הוא לא תכנן את זה מראש. פתאום התברר לו שהיא קרובת משפחה. אז הוא אומר, ברוך... איך, איך, איך? הציטוט המדויק פה חשוב. ברוך השם אלוהי אדוני אברהם, אשר לא עזב חסדו ועמיתו מעם אדוני. עכשיו טוב, ברור שהצירוף אשר לא עזב חסדו לא מופיע עוד בתנ"ך, אבל זה לא רק הצירוף הזה שלא מופיע. זה אותו פסוק באותה סיטואציה, שמישהו מגלה שמי שגמל איתו חסד הוא קרוב משפחה. יש עוד אזכורים לאורך מגילת רות לסיפור הזה. הסיפור הזה של עבד אברהם ורבקה מהדהד ברקע. עכשיו, בגדול, מאוד מתאים לו להדהד ברקע. סיפור על אישה, גומלת חסדים, שמצטרפת לעם ישראל, מצטרפת לבית אברהם. שם זה סיפור של ניסיון, שהחסד הוא המצדיק את ההיכללות שלה במשפחת אברהם. והנה, מישהו תוהה האם ראוי לקבל את רות למשפחת אברהם, לבית לחם, או לא ראוי. מזכירה לו המגילה את הסיפור ההוא. רות עומדת בקריטריונים הנדרשים. היא בעלת חסד. כלומר, זה סיפורים שמתאים להם להיות מושווים זה לזה. אבל אני רוצה ברשותכם, בהקשר שלנו, לומר שסיפורים חולקים ביניהם נקודה עדינה נוספת, שהיא כבר קריטית להבנת המגמה, אני חושב, של המגילה כולה. בשני הסיפורים האלו, אני רוצה לחזור רגע לסוגיית המקרה, לכאורה. בשני הסיפורים האלו יש שילוב מאוד עדין ורך בין גזרה אלוהית, או השגחה לפחות, לבין יוזמה אנושית. יוזמה אנושית, פעילות אנושית שנשענת על חסד. מה אני מתכוון לומר? מה היה קורה אם רבקה הייתה אומרת לעבד אברהם, שהוא אומר לה, שקיני נא מעט מים מקדך? מה היה קורה אם הייתה אומרת לו, בשמחה רבה אני אשקה, אבל תעשה את זה מהר מהר, אני חייבת לרוץ הביתה, דואגים לי בבית, אני חייבת לחזור. איך הסיפור היה מתפתח? יותר מזה, מה היה קורה אם הנערה הצעירה הזו הייתה אומרת, לאיש ההדור שבא, ומי מכיר אותו בכלל, והוא מתחיל לפטפט איתה, מה הגורם הייתה אומרת לו? ההורים שלי לא מרשים לי לדבר עם גברים זרים בבאר ששמים עליי נזמים וטבעות. אפשר להבין, נכון? מישהי שתסתייג מניהול שיחה שכזה. איך הסיפור היה מתפתח? עכשיו, לכאורה, השגחה גדולה יש שם. והיא, הוא, טרם קילה לדבר אל ליבו, והנה רבקה יוצאת, אשר ילדה לנו מכאן רואה בחדר שכמה. בדיוק בעוד העבד מחפש זה, היא בדיוק יוצאת. ברור שמישהו שם מפגיש ביניהם, זה לא ברור? הנה השגחה. אבל אם רבקה לא הייתה עם תכונת החסד, אז זה היה הולך לאיבוד. זה לא היה, השיתוך הזה לא היה מתממש. כלומר, יש איזו השגחה בסיפור שמה, שמכוונת את המפגש. אבל מה יקרה עכשיו? כולם במתח, כולם במתח. לא רק הדמות, לא רק הקורא, גם הלכי מרום. אף אחד לא יודע איך הסיפור יתגלגל. זה תלוי באמת בהכרעת הדמויות.
אותו דבר מחבר מגילת רות רוצה לומר לנו, אני חושב, לאורך כל המגילה כולה. שהמגילה אומרת שאכן ויהי כן מקרה ההרחקה לשדה לבועז. הקדוש ברוך הוא גלגל אותה לשדה של בועז. נו, אבל מה יקרה עכשיו? מה יקרה באמת אם בועז יגיד לה, תשמעי, מאוד הייתי רוצה לעזור לך, אבל לא תדרוש לומן וטובתם. מה לעשות? יורד דעה, סימן זה וזה. אפשר, אפשר להבין אותו, לא? או שאפילו היה אומר לה, אתם יודעים מה, בואו נהיה אפילו עוד יותר ארציים לרגע. הוא היה אומר לה, ממש בשמחה, תאספי פה היום כמה שתצליחי, אבל אחרי הכל אני צריך גם לדאוג לבני ביתי. אני תורם כמה שאני יכול, מחר תלכי לשדה אחר. איך הסיפור היה ממשיך להתגלגל? לשום מקום. הסיפור הזה לא היה נכתב בתנ"ך, כי לא היה קורה ממנו מאומה. מה שמגילת רות מוצאת בסיפור עבד אברהם ורבקה, ולכן היא נשענת דווקא עליו, זה שיש לחסד את אותו התפקיד מבחינה תיאולוגית. הקדוש ברוך הוא בשני הסיפורים מפגיש את המפגש, אבל הולך צעד אחורה, ועכשיו זה עובר לרשותן של הדמויות. הן צריכות להכריע, האם הן בעלות חמלה? אם כן, גלגל הישועה שהשם התחיל לגלגל, ימשיך להתגלגל. אבל אם לא, הסיפור לא יגיע לידי ההפי אנד שלו, שכולנו מצפים. אני לא רוצה להיות פה עכשיו, לא רוצה להיות דרמטי מדי, אבל מי יודע כמה טרמפים שלא עצרנו? מי יודע כמה השגחה הייתה שכיוונה בדיוק את ההוא שעומד שם עכשיו בטרמפ שאני צריך לפגוש אותו? או אותה. האמת היא שהרבה סיפורי זוגיות, טוב, לא נכנס לזה עכשיו, אבל אני חושב שהרבה אנשים מספרים את הסיפור איך הכרת את אשתך, הם חשים שהיה פה איזה משהו שהוא, כאילו, מקרה כזה, כאילו, טוב, נראה שאף אחד לא, מה, אני היחיד כאילו? זה הרגע המביך הזה בשיעור, נכון? שאתה חושף ואתה מבין שאתה לבד במהלכה הזאת. טוב, לא משנה. לא, גם אני לא, גם אני לא, כמובן לא. בכל מקרה לענייננו, הנקודה התיאולוגית הזו היא נקודה קריטית למגילת רות. רבים רבים סבורים שגם מגילת רות מושפעת מהשגחה אינטנסיבית. אם תרצו, עכשיו אני כבר לא רוצה לעכב אתכם, אם תרצו שבוע הבא בעזרת השם, אני אביא לכם כמה ציטוטים של פרשנים קדומים וחוקרים מודרניים, שחושבים שגם במגילת רות יש השגחה לאורך כל הדרך. אני חושב שהמגילה רוצה להגיד כמעט ההפך. כמעט ההפך. כמעט, כי באמת יש השגחה. אבל ההשגחה היא בדיוק לא זו שמקדמת את העלילה, היא רק זו שמאפשרת אותה. העלילה מונעת בגלל הכרעת הדמויות, והמקום של החמלה, של החסד הפשוט, הוא בהשתתפות עם מסע ההשגחה, שרוצה לגאול את עולמה, אבל מחפשת אנשים שמוכנים להסתכל למישהו אחר בעיניים ומתוך עמדה של חסד ושל חמלה. השם ירחם, ובני אדם. טוב, זה בעצם בסוף המשפט שצריך להיות. אנחנו, אני הזהרתי אתכם שאנחנו רק פתחנו את פרק ב', אבל סופו מתממש באמת רק בפרק ג'. גם האכזבה של בסוף פרק ב' וגם הישועה של בסוף. אז בעזרת השם יתברך בשבוע הבא שנהיה בריאים, נמשיך לפרק ג' הגורם. להתראות לכולם.